אוקיי, יש לנו עוד שיחת טלפון. שלום. שלום. בוקר טוב, עם מי אנחנו מדברים? עם מזל. בוקר טוב מזל, מה שלומך? בסדר גמור. השאלה שלי היא כזו, אני לפני 12 שנים עברתי ניתוח לקיצור קיבה עם פתיחת בטן, ופשוט מאז, אני ממש במהלך 12 שנים פשוט לא מפסיקה להקיא. לא יכולה לומר את זה יום יום, אבל ממש זה מופיע אחת לשבוע, פעמיים בשבוע, פעם בשבועיים. אפילו אתמול ככה, היה לי יום ככה מבואס עם המון הקאות. זה תלוי אכילה? לא, ממש לא ירדתי. לא, הכוונה יש דברים שאת אוכלת וגורמים לך להקיא, או שזה לא קשור למתי את אוכלת וכמה אוכלת? לא יודעת לומר לך את זה, כי אני נורא זהירה, ואני נורא, ממש כמו בספרים, שומרת על המשקל. ירדתי 40 קילו ואני שומרת על זה, וממש בקנאות יתר. ופשוט מאוד, ההקאות האלה הן פשוט גורמות לי אפילו, כשאני מקיאה, אני פשוט מרגישה שאני מקיאה חוץ מהאוכל, גם איזושהי הפרשה דמית קאה, שרציתי לדעת אם זה בכלל נפוץ בעקבות הניתוח, או פשוט... האם זה נורמלי? האם בכלל כך, זה החיים שצריכים להיות? אכן, לפני 15 שנה ניתחו עם פתיחת בטן, עוד לא היה אז הלפרוסקופיה, והניתוח שעשו אז, חצו את הקיבה לשתיים, אבל לא עד הסוף, ושמו איזושהי טבעת קטנה. הטבעת הזאת לפעמים היא יותר מדי אדוקה לאדם מסוים, לפעמים היא אפילו חודרת לקיבה, וצריך לעשות צילום ושת קיבה, דבר ראשון. לראות אם הכיס קיבה שבנו לה, אם הוא נשאר שלם, אם לא נפרץ בדרך, ואם הקיבה לא מצרה יותר מדי. ויש לזה טיפול, היא לא חייבת לסבול. אני בדעה שאנשים לא צריכים לסבול אחרי ניתוח כזה. במקרה הקיצוני מה, מוציאים פשוט את הטבעת? את הטבעת, ועושים שרוול במקום הטבעת שיש לה. 12 שנים אחרי ניתוח שירדה כבר 40 קילו, אי אפשר פשוט לשחרר את הטבעת ולתת לה לחיות את חייה בלי כלום? אבל מה יקרה אז? לא יודעת. מה את חושבת? הוא לא יודעת, היא נראית לי משמעת מאוד ממושמעת. נכון, 100% מהאנשים משמינים בחזרה. כולם אומרים, התרגלתי וכו', אבל הטבעת מגבילה אותם. היא הזקיף שעומד ומחזיק אותם שלא יאכלו יותר על המידה. ברגע שהם משחררים, הם לא מצליחים להחזיק. אז אני ממליצה ללכת לבדיקה ולראות שבאמת... צילום ושת קיבה ולבוא איתו. ואותה הפרשה דמית זה דם? יכול להיות? יכול להיות שזה טיפה דם מעוקל, יכול להיות שהטבעת כבר חודרת לה לתוך הקיבה, צריך לבדוק את זה. אוקיי. אני מקווה שענינו לך. אוקיי, תודה. תודה רבה, יום טוב שיהיה. גם לכם. ומעניין, אגב, תודה רבה לך. תודה. נושא מרתק.